הבית של נירל וניב. זה הבן שלי, וזאת הארוסה שלו. הוא היה בן 31, היא בת 27. ב-10:04 זה היה הטלפון האחרון, התקשורת האחרונה בטלפון שלהם, שלו. פתאום מתקשרת אליי תמי כשאני יודע שהיא יודעת שאני בשידור. מתקשרת אליי, אומרת לי, באו להודיע לנו על ניב. כאשר אני שמעתי שיש פרויקט כזה, אמרתי, אני חייב לתרום לדבר החשוב הזה. כי הקרן שלי, קוראים לזה קרן עם ישראל חי. וזה מה שחשוב עכשיו, לראות שעם ישראל עוד חי, עוד נושם, עוד רוקד, עוד שר, עוד שותה בירה, ועוד קובע מזוזות. בעזרת השם, אנחנו איתכם, אתם איתנו, כולנו ביחד. זה מה שיביא בסופו של דבר את הגאולה השלמה. מזל טוב, ולהמשיך לבנות את הקיבוץ הזה ואת כל ארצנו הקדושה.